פרק קל"ח. לדוד עודך בכל לבי, נרד אלוהים אז אמריקה, אשתחווה אל היכל קודשך, ועודד שמך על חסדך ועל אמיתך, כי הגדלת על כל שמך אמרתך. ביום קראתי ותענני, תרהיבני בנפשי עוז, יודוך אדוני כל מלכי ארץ, כי שמעו אמרי פיך. וישירו בדרכי אדוני, כי גדול כבוד אדוני, כי רם אדוני ושפל יראה, וגבוה ממרחק ידע. אם אלך בקרב שרה תחייני, על אף אויבי תשלח ידיך, ותושיעני ימיניך. אדוני יגמור בעדי, אדוני חסדך לעולם, מעשה ידיך אל תרף.